העיקר בצום זה לא האכילה והשתייה. זה המצווה. אבל מה המטרה של הצום? זה להיכנע לפני השם. להיות נכנע לפני השם. זה המטרה של הצום. אם אדם בתוך כל הצום רק יכעס ויתרגז ויריב, כמעט לא עשה ולא כלום. כותב הרב חידה, אם אדם כועס בצום, כמעט לא עשה ולא כלום. כמעט נחשב לו שהוא לא צם. אז גם אלה שלא צמים, צריך לפחות יום אחד, הוא לפחות הוא רגוע, שלב, נינוח. גם אם הוא לא צם, אבל לפחות תקיים את העיקר של הצום. העיקר של הצום זה להיות נינוח, שלב, רגוע. להיכנע לפני השם. זה המטרה. אם עם ישראל היה נכנע לפני השם, לא היה נחרב את המקדש. לא היה נכנע. זה לא תלוי באף אחד. אתה רק על כל פשעים תחסה, אבל על כל גל וגל תגיד כן. בסדר. צודק. הכל בסדר. כן, אמרתי למישהו פעם, כל יום שישי היה להם מריבות בבית. כל יום שישי מריבות בבית. אמרתי לו, אתה עכשיו עד ארבע. עד הדלקת נרות. לא מדבר מילה. מילה לא מדבר. לא אכפת לך מה עושים בבית. בארבע יגמרו בטוח את כל מה שצריך להכין בבית. זה בטוח, אנשים יראי שמיים, לא מחלל לשבת. עד ארבע, תשתוק. עד ארבע, אני אומר לכם, עד ארבע הוא ישב בשקט. והוא ראה איזה פלא. הכל נגמר, הכל מוכן, הכל מסודר, הכל בסדר. רק מה הבעיה? אתה זורק מילה, הם זורקים שתיים. זורק שלוש, זורק ארבע. ואז נהיה קורח ועדתו. אבל אם אתה שותק, לא אכפת לך. הכינה עוד סלט, שתכינה עוד סלט. אנחנו צריכים לדעת, אני הרבה פעמים אומר את זה, נשים לפעמים נפגעות שאני אמרתי את זה. נשים, אין להם שכל. לא צריך להתבייש בזה. מה זה אין להם שכל? אין להם שכל באמת? יש להם שכל. לא משתמשים איתו. הם משתמשים עם הרגש. אתן לכם דוגמה. אתה הכינה כבר 8 סוגי סלטים. מספיק, ברוך השם. יש ברכה, שפע, הכל בסדר. לא, לא, לא. צריך עוד 2. היא בשתיים בצהריים, בלשבת, צריך להכין עוד 2. חבוד שבת. הרגש עובד, לא השכל. עכשיו, למה הרגש ולא השכל? כי השכל אומר, תלכי לנוח, שעה, ואז את מגיעה לכניסת שבת, שולחן שבת, כל הליל שבת היא העירנית, עם כל הילדים, עם כל המשפחה, עם הבעל, הכל בסדר גמור. אבל אם היא ממשיכה הלאה לעבוד, מגיעה סעודת שבת, אתם רואים פעם, לפעמים לא, אני לא יודע אם פעם, אבל אתם רואים שהאימא ככה באמצע סעודת שבת ככה, בום, נרדמת ככה, גמרנו, יפה. אני מדבר אצל הספרדים. הספרדים, אנחנו, זה הבעיות שלנו. כן? הסתובב לנו משהו בראש. אבל אלה שברוך השם קצת למדו, קצת חכמניות, קצת נשים גדעניות, לא, אני אעשה מה שצריך, יעשה הכל. יתכין סלטים, לא כמו אשכנזים. יתכין סלטים, הכל בסדר. אבל גם תנוח. זה אפשרי. זה לא פיקוח נפש להכין עוד ועוד ועוד בלי די. אפשר. כמה זמן לוקח לך להכין את החמין? לי לוקח להכין רבע שעה, להכין את כל החמין. כל החמין מוכן רבע שעה. זהו. כמה אתה צריך לשבת עליו? שנתיים? תאמין לי, הוא יוצא חמין טיים. לא לחינם מבקשים ממני תכין עוד חמין, עוד חמין, עוד חמין. חמינתיים, רבע שעה לוקח. כמה? כל היום תשב, תשקיע, קצת שכל, תשקיע, ונגמר. שים, הכל בפנים הסיר, תבשל אותו. תאמין לי, אצלך אוכלתיים. אבל מה, המנוחה, הרוגע, אתה בא לליל שבת, רגוע, אתה בא בליל שבת. אז יש פחות סלט אחד. אין סלט אבוקדו. וואו, זה בעיה גדולה, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. טוב, זה שכל, צריך שכל, צריך להפעיל את השכל, הבעל החוכמה שלו להפעיל את השכל במקום הרגש של האישה. פעם אחת אתה מלמד אותה, הנה בא, תראה, תנסי פעם אחת, תנסי פעם אחת, אתה אל תריב. אם אתה רב, אז הנה היא נהנית מזה. אבל אם אתה לא רב על זה, אז אין לה אקשן, אין לה קונטרה. אז אין כלום. אז ממילא, מה את מרוויחה? הנה, תראה, את נרדמת, והילדים מסתכלים עליה ככה. איזה צורה של שבת יש לנו? לא חבל? לא, לא.
לאט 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 זה מטפטף, זה עובד, זה נכנס. זה לגבי הצום, זה העיקר של הצום. העיקר של הצום, תהיה נכנע, תהיה נכנע. לא יקרה לך, לא יקרה לבן, אף פעם לא קרה לבן אדם שום דבר ממה שהוא נכנע. שום דבר לא קרה. יש הרבה בני אדם, הטעות שלהם זה שאם הוא נכנע הוא חושב כולם ידרכו עליו. זה בכלל לא נכון. משה רבנו היה ענב מכל אדם, מישהו דרך עליו? היה ענב מכל אדם. היה עפר, עפר, ואנחנו מה? עפר, כלום. מישהו יכול לדרוך עליו? מישהו יכול ניסה לצחוק עליו? מישהו ניסה, פעם או אחר הוא הרגיש, איזה מסכן אני ענב מסכן, אני עושה רצון השם, אבל אני מסכן. מסכן? חס ושלום. למה מסכן? זה אדם צריך ללמוד, ממצוות, ממעשים טובים, אף פעם בן אדם לא מפסיד. טוב, בואו נלך עוד אחד. אלה שעולים לתורה בשחרית צריכים לדעת שהם צמים באותו יום. לא מדבר אחד, קרא לו פיקוח נפש, לא יכול לצום אחרי זה. הוא יודע בראש שלו שהוא הולך לצום. אם הוא יודע שהוא הולך אחרי זה לאכול ארוחת בוקר, אז אתה לא צם. אתה לא יכול לעלות לתורה. אתה יכול לעשות פתיחת ההיכל, קמת ספר תורה, הגבעה, כל הדברים האלה לא. אבל לקרוא, לעלות לתורה, הוא לא יכול. לא כהן, לא לוי, לא ישראל. לא יכול לעלות לתורה. ברכת כהנים בשחרית, תעלה. זה חובת היום. זה לא קשור לצום או לא צום. אבל במנחה, כהן לא יכול לעלות לא לתורה ולא נשיאת כפיים. רק אם הוא מתענה. רק אם הוא צם. אם הוא צם, יכול לעלות. לא צם, לא יכול לעלות. אפילו קרו בשמו. כן? יש לו סיבה. לא צריך להפחד מי קרו בשמו. קרו בשמו זה טעות. רבי עקיבא גם קרו בשמו, ולא עלה לתורה. לא עלה לתורה, הוא אומר, לא הכנתי. ברכת כהנים אותו דבר. לא התבייש, למה התבייש? כולם יודעים שצום עכשיו. כולם יודעים שצום. לא צם, לא צם. יש הרבה אנשים שלא צמים. כל אחד יש לו. כל אחד יש לו את הסיבה שלו, מאיפה אתה יודע למה הוא לא צם? איפה אתה יודע למה הוא לא צם? לא הרגיש טוב בבוקר, היה לו שלשולים, אני יודע מה היה לו. לא הרגיש טוב, חסר סיבות למה בן אדם לא צם? לא, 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 מה לא? של מה לא? לא, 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 לא. טוב, על כל פנים, זה אדם צריך להיזהר, שאם הוא לא צם, הוא לא קשור לספר תורה, הוא לא קשור לעניין. לכן הוא לא יכול לעלות לתורה. טוב, עננו כולנו נגיד בתפילה, אין לנו שום בעיה להגיד את זה בתפילה. אדם רוצה לשטוף את הפה. מפריע לו. רוצה לצחצח שיניים בבוקר. זה אחד מהדברים הבעייתיים מאוד שיש בצומות. מותר לצחצח שיניים למי שקשה לו. מי שיכול להסתדר בלי לצחצח שיניים, אשרו ואשרו, זה טוב מאוד. שזה בלילה. עושה בלילה. קם בבוקר, יש לו עדיין ריח בפה. יש כאלה שעברו טיפולי שיניים, אם השיניים לא מסודרות, זה מפיץ ריח איום ונורא. כן, לא יכול לדבר, לא יכול לעמוד לידו. זה קשה מאוד לדבר איתם. חניכיים. בסדר. אני לא רופא שיניים, אני... הרופא אומר לי מהשיניים, אתה אומר מה חניכיים? חניכיים. לא, זה יש בן אדם שיש לו שן רקובה, הוא אפילו לא יודע. זה עד שהוא עולה על זה, זה לוקח כמה חודשים. אבל בינתיים היא מפיצה ריח. אלה שיש להם ריח טבעי בפה, זה לא בא מהחניכיים ולא מהשיניים, זה בא מהבטן. זה הריח שצריך לטפל בו. זה משהו אחר לגמרי, זה אני לא מדבר על זה. אני מדבר אחד שיש לו ריח בפה, שאם הוא מצחצח שיניים, לפני התפילה אתה קשה לך לדבר איתו. אחרי התפילה הוא רק אכל משהו, שתה משהו, או... זה כבר אתה רואה אותו בן אדם רגיל. אתה מדבר איתו רגיל, לא מרגיש מוזר מאוד לדבר איתו. זה מותר לו לצחצח שיניים, בתנאי שהוא יכניס לפה פחות מרבעית מים. פחות מרבעית מים. רבעית מים אסור להכניס לפה, כי אז ממלא הוא יבלע. אבל אם הוא מכניס פחות מרבעית מים לפה, ופולט את זה, זה מותר לעשות אחד שהוא יש לו צורך
יש לו צורך לצחצח שיניים בגלל הריח של הפה, זה מותר לו לעשות כזה דבר. מאיפה למדנו את זה? מרן כותב, מי שדרכו לרחוץ פיו בשחרית, בתענית ציבור, לא קשר למעב הדחי. לא קשר למעב הדחי. זה לא כל כך טוב. ובהלכה שנייה, מרן כותב, יש אומרים שלא יתירו רביעית בפעם אחת, אלא מעט מעט. ויש אומרים שאפילו בפעם אחת יכול לטעום עד כדי רביעית. אם יודע בעצמו שיכול להעמיד עצמו שלא יבלע כלום. אז ממילא, בא מגן אברהם אומר, בוא נעשה את שני הדעות. מרן אומר, לא קשר למעב הדחי, אל תעשה. כן, זה סתם הלכה, שלא לא טוב לשטוף את הפה. אבל, אחד שקשה לו, אז הוא אומר, לא קשר למעבד אחי, זה אחד סטנדרט, זה טוב מאוד. אחד קשה לו, תיקח את המחמירים, לא להכניס רביעית שלמה לפה, אלא פחות מרביעית, ופולט את הכל, מצחצח שיניים בשביל ריח הפה, זה מותר. כיוון שמרן לא אמר אסור, אם היה אסור, אין מה לעשות, אסור. פה לא אסור, זה לא קשר למעבד אחי. שמעת פעם מילים כאלה? לא קשר למעבד אחי. לא קשר לעשות ככה. כאילו זה לא כל כך טוב. אבל אם אני אעשה, זה לא איסור גמור. זה לא דבר שאין אפשר להתפטר איתו. אז לכן, אם אדם צריך את זה, קשה לו, מותר לו יהיה לצחצח שיניים, לפלוט את כל המים שנמצאים בתוך הפה. נגיע לזה בעזרת השם. עוד כמה זמן נגיע לזה גם. עוד שבוע בערך. עכשיו בוא נדבר משהו שאנחנו צריכים אותו לתוך הצום. מותר לנו להסתפר, מותר לחבס, מותר לגעץ, מותר לעשות מלאכה. מותר לנו לעשות הכל ביום העשרה בטבת. קלח במים חמים אפילו. מים חמים, מותר. כן, לגזוז ציפורניים. כל מה שאדם צריך. ביום צום מותר. אתם רוצים משהו קצת יותר קשה? אדם מותר לו לקנות חליפה, ללבוש אותה באותו יום, לברך שהחיינו. מעיקר הדין זה מותר. לא גזרו על זה. אתה אומר לי, זה מידת חסידות, יש לו פיקוח נפש ללבוש בצהריים, דווקא חליפה חדשה? לא יודע, אם יש לבן אדם צורך, מותר. כן, אם יש לבן אדם צורך. סתם אדם רגיל, ילך ללבוש חליפה חדשה באמצע, אתה משעמם לך. אבל אם יש לו צורך, יש לו פגישה חשובה, יש לו ברית, יש לו איזה שמחה, יש לו איזה משהו חשוב מאוד. יש לו חתונה. כן, כן, הבנתי. לא, זה צורך, זה מצוין. זה בסדר, אבל הוא לא בש. מותר לו לברך שהחיינו. אין שום בעיה בזה. כנס ההחדרה של טראמפ. הזמינו אותו, אתה אומר, כן. לא, צריך להתכונן מקודם, לא לובשים בחליפה מיד באותו יום. כן, אז זה מותר, אין שום בעיה, מעיקר הדין. אבל זה לא מומלץ לעשות כזה דבר. זה סוף סוף יום צער, יום צום. אתה הולך לברך שהחיינו, אבל מעיקר הדין זה מותר. יותר מזה, אדם, זה אמר לו ברכת שהחיינו, אין לנו שום בעיה. יש דבר שלא כתוב בפוסקים, אבל השכל שלנו מחייב אותו. שמיעת שירים צריך להימנע לפחות מעמוד השחר עד עמוד השחר, עד צאת הכוכבים. לא לשמוע שירים ביותר. למה? כל הצום בא בגלל חורבן בית המקדש. היה התחלה של המצור, ההתחלה של המצור שהיא גרמה את חורבן בית המקדש בסוף. לכן, ההתחלה של המצור הייתה בשבילנו קשה מאוד. למה זה בשבילנו קשה? למה זה קשה? למה? מה יש? התחלה של המצור, מה הבעיה? שלא לא, לא יבוא ולא יהיה, שאף אחד לא יתנסה בניסיון כזה. אבל אם עושים על מקום מצור, תדעו לכם, גם אם יש להם 10 שנים אוכל, והם יכולים להסתדר, זה לא עוזר. זה הם כל הזמן רעבים, הם כל הזמן בלחץ, הם כל הזמן רעבים, כל הזמן בלחץ, כל הזמן מריבות. אתה לקחת יותר, אתה לקחת פחות, אתה עשית גר. למה? עצם המצור, זה מצור, על שם קרה, על כן קרה שמו מצור, פרושו, הכל צר, הכל צפוף. אפילו שיש בשפע, לא חסר כלום. זה לא עוזר. בן אדם מרגיש צפוף. שזוכר מלחמת המפרץ, רק אמרו מלחמה, לא מלחמה, לא ידעו מה יהיה, מה לא יהיה, זה. תראה את כולם, בקבוקים מים מינרליים, שימורים, הכל, מילאו את הבתים, כאילו זה לא יודע מה.
למה יש לך לחץ? לחץ. הלחץ הזה, אחרי זה בן אדם סתם מתפוגג לו כל הלחץ. הוא אומר, מה אני אעשה עם כל זה? אני אעשה עם כל זה עוד לפני פסח. צחקו עלינו, צחקו עלינו בעיניים, אתה אומר. כן? אתה ידעת, ברוך השם שאתה ידעת. אבל למה לא גילת לנו גם? תדע לך, רב חיים קניבסקי, כתב בבית שלו, כתב בבית שלו, לא יקרה לנו שום דבר. תלמדו כרגיל, הכל רגיל. ככה הוא כתב בבית שלו. טכנית, אתה יודע טכנית, אתה יודע, אתה יכול, מאיפה אתה יכול לדעת? ודאי שהיה, ודאי שהיה סכנה. אף אחד לא, לא, הפחד שהיה, זה היה שחס ושלום יהיה טיל כימי. זה הפחד היה. מה זה כמה טילים כאלה? זה אף אחד לא יכול לעשות. מה? סלוטייפ נגד טיל, אתה אומר? סלוטייפ נגד טיל, מה? לא משנה. עצם הרעיון, הרעיון הוא היה... הוא בעצמו, הוא בעצמו בחקירה שלו הודה שאין לו כלום. כן, נכון. טוב, אתה רוצה לגלה לך סודות? מי נתן לאיראן נשק כימי? אנחנו. אנחנו. אנחנו נתן. מה לא זרקו? הם זרקו נשק כימי. מה לא? הם זרקו על איראן. האיראנים זרקו על עיראק נשק כימי, אתה יודע את זה? בגלל זה הם ניצחו במלחמה. אבל מה זה משנה? טוב, הלאה, בואו נמשיך לענייננו, לא משנה. זה הקדוש ברוך הוא הופך את העולם מצד לצד. טוב, טוב. הכל פנים, ביום הצום אין לנו שום הגבלה מה אנחנו צריכים לעשות. הצום אמרנו מתחיל בעמוד השחר, מסתיים בצאת הכוכבים. מתי זה צאת הכוכבים? זה אחד מהדברים המסובכים ביותר שיש היום. אפילו שיש לנו לוח ומסודר והכל טוב ויפה, זה לא עוזר לנו כלום. למה? למה זה מסובך מדי? יש לנו שתי בעיות. או שאנחנו לא יודעים מה זה צאת הכוכבים, או שאנחנו לא יודעים מה זה השקיעה. לדעתי אנחנו לא יודעים לא מה זה השקיעה ולא מה זה צאת הכוכבים. לא יודעים. נדבר לך גם למה. איך אתה מודד שקיעה? במישור, מגבוה, אחד. איך אתה מודד את השקיעה? מתחילת השמש שהיא שוקעת, או כל השמש שוקעת? איך מודקים? אתה צריך ראיות, זה ראשוני. אין לנו ראיות. אם תביא ראיות, אני אלוך איתך. עכשיו, עינינו רואות, עיניים לנו, עיניים לנו. יא חביבי, אבל יש לנו עיניים. תצא החוצה, לא, תלך לחוף ים. תלך לתל אביב, במרינה שם. אל תלך בשביל לבלות, תלך בשביל ללמוד הלכות. כן, הולך לשם, יושב שם. יושב, תחכה, תראה כוכבים. כן, תראה מתי השקיעה. תראה שזה רבע שעה כמעט אחרי הלוח. רק אז השמש מתכסה מעינינו לגמרי ואתה מתחיל לראות כוכבים. עזוב את השונה, עכשיו שמה, שמה השקיעה, אבל שמה כתוב לך שקיעה. אז מה הולך פה? מה, איזה אור של מה? אין לנו אור של חשמל. בים, בים, לבד, אין לך אור של חשמל. אין לך אור של חשמל, אין לך כלום. חוף, לבד. חשוך הכל. אתה לומד, אתה עדיין לא רואה כוכבים. אתה לפחות 10 דקות רבע שעה אחרי השקיעה שלנו. זה, אתה לא רואה כוכבים. אז מה, אנחנו מכחיש את המציאות? אז מי טועה פה? אתה תיקח את הכוכבים, אחי, 3 כוכבים ראשונים. אחי, הכי גדולים, שהם בכלל מתאים אותנו גם. אבל תיקח את זה, זה אתה רואה אותם עדיין. 25 דקות אחרי השקיעה שלנו. רק אז אתה רואה את הכוכבים. אז איפה צאת הכוכבים? אם אומרים לנו צאת הכוכבים 13.5 דקות, זה לא מציאותי. זה לא נכון בכלל. אז יכול להיות שהשקיעה שלנו לא נכונה. ככה זה יוצא. לא, עוד הפעם, אנחנו הרי מדברים, אני אומר מה שהפוסקים מדברים, לא אני. הפוסקים באים עכשיו דנים, מה אומרים לך? תשמע, יש פה בעיה. אני לא יודע מה זה השקיעה, ואני לא יודע מה זה צאת הכוכבים. זה שאנחנו, כתוב לנו בלוח, זה ההשערה המקובלת, המסבירה, שבדרך כלל זה הזמן הנכון, ועם זה צריך ללכת. לא סותר את הלוח.
אבל צריך לדעת, למה, אם זה השקיעה האמיתית, אז תעשה 13.5 דקות ויוצא הצום. למה אתה אומר לי שהצום יוצא ב-5:10, 5:15? תהיה אמיתי, אם אתה טוען שזה השקיעה, 10:08, 10:05, 5:03 דקות יצא הצום. לא אין לכן, אתה רואה שאף אחד לא עושה ככה, אף אחד לא כותב ככה. אם אתה כן הייתי, היום הרי שהיום הוא שלם, והדקות שלמות, אין לנו שעות זמניות, אני מדבר, אין לנו שעות זמניות. השעון הוא רגיל. אם אנחנו כנים עם עצמנו שזה השקיעה, אז תגיד, 5:03 דקות יצא הצום. אתה לא אוכל ב-5:03 דקות. אתה מפחד. למה אתה מפחד? מה זה יש אומרים? זה רמב״ם. מרן לא פוסק ככה. מרן לא פוסק ככה. זה רמב״ם. זה פרי חדש. בסדר גמור. אבל מרן לא פוסק הלכה ככה. מרן בסימן סמכתת, ביורד דעה. לא פוסק ככה. מרן מלכות פסח. לא פוסק ככה. סימן תפנון ור. אז מה נעשה? אז בוא נלך עם ההלכה. אם אתה הולך עם ההלכה, נלך איתה עד הסוף. אם אתה מפחד מההלכה, אתה מפחד מההלכה כל הזמן. לא, אני אמרתי שאני אצעק על מה? חס ושלום שאני אצעק עליו. כן, אבל לא, תצעק עליו. אני אגיד לך למה תצעק עליו. מכיוון שאתה באמת לא יודע בדיוק מתי ישקיע. לא יודע. לא יודע. בגלל זה אתה לוקח סיכון תמיד של עוד 5-7 דקות יותר, ותמיד תראה למה כולם אומרים לך 20 דקות תעשי. כי אתה לוקח את הטעות שלך ל-5 דקות, 7 דקות. אז אתה מוסיף עוד 7 דקות על השקיעה שלנו, המגרב, מה שהבן ישחר עליו שלום כותב, ועליו אתה מוסיף את ה-13.5 דקות. ואז נהיה 20 דקות. זה רוב הלוחות 20 דקות. ויש כאלה מחמירים 25 דקות, 27 דקות. זה חכם בן ציון עליו שלום היה מחמיר. אז 5:15, אם אני אומר 5:15, צאת הצום, אתה בלב הכי מתפלל, אתה יתפלל 5 אפילו ערבית. 5 תתחיל ערבית. 5:15 אתה מסיים ערבית, סיימת, גמרנו את הצום. נכון, נכון. צאת שבת יש מצווה להוסיף מחול על הקודש. מצוין. זה. לא, זה התוספת. אתה 13.5 דקות אחרי השקיעה, ויש לי עוד 7 דקות, 10 דקות אפילו תוספת שמוסיפים לך מוצא שבת. מוצא שבת זה 30 דקות. 20 דקות. 20, מצד הדין, 13.5 דקות. אבל אתה לא יודע מתי השקיעה, זה הפחד שלנו. לא יודע. אתה יודע? אם אתה יודע, אשריך, גדולי העולם לא יודעים, אתה יודע? היום כולם יודעים, רק אנחנו, רק הרבנים לא יודעים כלום. היום הכל כולם יודעים. לא יודעים, לא יודעים. לא, אני מדבר איתך, זה גדולי העולם, זה לא אני מדבר איתך. לא, לא הלוח. הלוח בעצמו אומר לך, אני לא יודע מדויק. אני עושה לך לוח, שקיעה ראשונה. יש הבדל בין התחלת השקיעה לסוף השקיעה בערך של 10 דקות, 7 דקות, 10 דקות, תלוי בקיץ, תלוי בחורף. יש הבדל. איפה נלך? מה נעשה? יש הבדל. אז אם זה דברים שהם דאורייתא, דברים שהם חמורים ביותר, אז אתה מחמיר. אתה מבין? אם זה דברים דרבנן, אז אתה תופס את השיטה המקילה ביותר. בסדר. אבל אם זה דברים שבקלות אנחנו יכולים לעשות כמו כל הדעות, מה מפריע לך? מה מפריע לך לפתוח את הצום ב-5:15? מה מפריע לך? אין שום בעיה לפתוח את עצמו ב-5:15. כן? לא יקרה לאף אחד שום דבר אם הוא יפתח את עצמו ב-5 דקות אחרי מה שכתוב בלוח. שום דבר. ובזה בן אדם פותר לו את כל הבעיה. זה החשבון שאנחנו רוצים לעשות. כן? אדם החשבון שלו צריך לדעת... מוצאי שבת? נרות של חנוכה אתה מדבר? ב-6. 5:20 מצוין, מצוין. אם אני לא הייתי שומר רבנותם, הייתי מדליק ב-5:25. ב-5:20 הייתי עושה הבדלה. ב-5:25 תדליק נרות. מצוין, מי שעושה ככה זה טוב מאוד. זה גם טוב אם יעבור הזמן. אם יעבור חצי שעה אחרי צאת הכוכבים, עדיף לעשות נרות חנוכה ואחרי זה הבדלה. עשר דקות, יש לך 3 דקות הבדלה ושתי דקות להדיק נרות. אתה לא צריך, אתה לא מקובל. זה אומר, מה אתה עושה הבדלה עכשיו? איזה עניינים? סברי מרנן בורא פרי הגפן, מה אתה עושה עניינים? סברי מרנן בורא פרי הגפן, מילה אחת לא קודם, מילה אחת לא. שום דבר, שום דבר. חביבי, עכשיו אין לנו זמן. גמרנו עם תלמיד, לא באמצע. דבר גדל נשמע, לא נשמע.
זה בשבת רגילה, מוצא שבת רגילה. מוצא שבת רגילה, תשאיר קומי אורי, קיבה, אורך. מצוין, שבת רגילה יש לי זמן. מי רודף אחריך? תאחר את השבת כמה שיותר. תנגן, תעשה, פה אין לי זמן. מוצא שבת צריך הבדלה, צריך נר חנוכה בזמן. מה אתה, אתה, יש לך זמן עכשיו? תגיד סברי מרנן. תהיו חכמים קצת. אתה באים אליך אורחים בליל שבת. חפץ חיים עליו השלום היה בא הביתה, היה מביא איתו אורחים. פעם היו באים אנשים נכנסים לבית כנסת, לא היה להם מה לאכול. אין לו איפה לאכול שבת. היו לוקחים אותם. אני פעם אחת היה לי כזה דבר. אני מחכה עוד פעם אחת שיהיה לי. אין. בא בן אדם, נתקע. נתקע בבית כנסת. כן? בא אליי אחרי ליל שבת, אומר לי, אני אין לי איפה לאכול סעודת ליל שבת. אתה יודע איזה שמחה זה להביא אחת כזה הביתה? אין לו איפה לאכול, אומר לך. לא, אני אומר לך, אני מחכה עוד אחד כזה. אין. בבית כנסת, בא. בא. בוא אלינו הביתה. שמחה. אה? שער הניסים, שער הניסים. שער הניסים. תבוא, שמחה וטוב לבב. יש ברוך השם בשפע. הכל. לא חסר לנו ברוך השם מאומה. כן? לא, אין בעיה. לא, אני מדבר ברצינות, אני חושב כל משפחה. אדם נורמלי, אני מביא אותו הביתה. מה הבעיה? אין לך שום בעיה. ואתה בא, מסכן הבן אדם, אני שואל אותו בדרך, אתה אכלת משהו מהבוקר? הוא אומר, לא. מה זה לא? לא, אין בעיה. באתי הביתה, אין קידוש. סברי מרנן. ואיכו לו השמיים היום ש... אמרתי, אני עושה כמו חפץ חיים. קודם כל קידוש. שב, תאכל משהו. כך, נרגע, אכל קצת סלטים, נרגע, עכשיו אמרתי, בוא נגיד עכשיו שלום עליכם. עכשיו תגיד שלום עליכם, תגיד אשת חיים, תגיד מה, הזמר בשבחי, תגיד מה שאתה רוצה. יש לך זמן. המלאכים לא רעבים. מלאכים יכולים לחכות. תאמין לי, אם אתה עושה מצווה, הם יחכו לך. זה אין בעיה. זה החפץ חיים עליו השלום היה עושה. אבל בן אדם מסכן רעב. הוא בשבילו עוד שתי דקות כבר אין, נחנק. תן לו לאכול משהו. נתת לו לאכול קצת, הוא נרגע. עכשיו מכאן ועלה, הכל בסדר גמור. זה אדם חכם קצת. זה לא, אני מספר לך. זה כל בן אדם נורמל היה עושה כזה דבר. בחוץ לארץ, זה מצוי מאוד. באים ישראלים, רוצים לאסוף צדקה, זה הכנסת קלה, זה לכולל, כל אחד הולך לשם. הם חוטפים אותם להביא אותם, יש מריבות בין האנשים בבית כנסת, מי לוקח אותו סעודות. לא, גם היום, גם היום אני אומר לך, גם היום. זה מי כעמך בית ישראל. יש, נהנה, בינם נהנה, מביא אורח הביתה. כמה יצא לנו לארח אורחים באמת, להביא לנו אורחים הביתה? איפה היה? פעם היה הכנסת אורחים. היום איפה יש הכנסת אורחים? היום אף אחד לא מכניס אליו אף אחד הביתה. היום כולם סביבים, לא רעים. לא, אין לנו כתרוג על עם ישראל, למה לא? כי ברוך השם לכל אחד יש, אין לנו, לא חסר. כן? אבל אם כבר יש אחד שאין לו, והוא נתקע ברחוב ככה, מסכן, עומד לך ככה, ואין לו אף אחד, מה זה? אוי ואבוי אם לא ניקח את לו. זה אסון אם לא ניקח אחד כזה אלינו הביתה. אה? כן, אותו דבר. הייתה מזמנת אצלנו, צלצלה אבא, אני לא בא. מה זה אומר? יש פה פקק, יצאתי שעתיים, אין, היה תאונה. טוב, נתקעו. השארנו את האוטו, מה כל אלה של טלסטון? באו לקחו אותם. כן, שמחים. שמחים לבוא להריח. כל אלה, מי שרוצה... כולם. שמחה, לא, זה מקמך ישראל, זה אחד בארץ, זה אנחנו. זה עם ישראל. טוב, זה דבר ברור ופשוט, שאין לנו שום ספק איתו. זה הצורת חיים שאנחנו צריכים לחיות איתה, זה דבר פשוט מאוד. כמובן שזו הלכה על חיצה ומחיצה, זה לא הלכה בצורדו. רחיצה, אבא חולק על מרן הבית יוסף לגבי רחיצה בחמין בצום. ובני אשכנז מחמירים בזה. בני אשכנז לא מתרחצים ביום צום במים חמים. בית יוסף לא מחמיר בזה. בית יוסף אומר, הבית יוסף מתיר לנו להתרחץ במים חמים ביום צום, כרגיל, כמו יום רגיל. חוץ משבר. לא, שבר. לא שבר, שבר אחד. כן, כן, זה משהו אחר לגמרי. מקווה זה לא התרחץ. מקווה זה כמו מצווה. זה אדם הולך בשביל טהרה, אז אין לו שום בעיה בזה. זה מותר להיכנס אפילו ביום צום. זה לכל הדעות. זה אין בזה שום חיסור. כן, אדם צריך להתפלל מנחה
של תענית ציבור, להשתדל לא להתפלל מנחה גדולה, אלא להתפלל מנחה קטנה, כדי להרוויח את ברכת כהנים. ברכת כהנים במנחה זה דבר חריג, זה לא דבר רגיל. כל דבר שהוא חריג, לא רגיל, יש לו מעלה מאוד גדולה. עכשיו, ברכת כהנים יש לה מעלה, כשלעצמה, היא מעלה מאוד חשובה. רק רוב האנשים בעוונות הרבים לא יודעים איך לתפוס את המעלה של ברכת כהנים. יש לנו שתי דברים שאנחנו לא שמים לב אליהם. א', צריך לדעת, צריך לשמוע גם את הברכה וגם את היברכך השם וישמריך. לא רק את היברכך השם וישמריך, את המילים שהכהנים אומרים, אלא גם את הברכה צריך לשמוע. שהכהנים מברכים, כן? לברך את עמו ישראל באהבה, זה אתה, הם צריכים, אסור להגיד בשקט. הכהן אסור לו להגיד בשקט. צריך להגיד בכל רם. הוא צריך לברך בכל רם, יש לו מצווה לברך בכל רם, בשביל שאנחנו נשמע. זה חלק מהברכה, חלק מהברכה הזה. זה דבר אחד. דבר שני, אדם צריך להקשיב כשהוא אומר לברך. לא להתעסק עם דברים אחרים. כשאתה רואה אנשים, אתה מבין, זה קורה לו דף פרשת שבוע, וזה מתעסק עם דברים אחרים. לא חבל, הקדוש ברוך הוא עכשיו מברך אותך. הקדוש ברוך הוא מברך אותך. הלכתי פעם למשגיח שלי. המשגיח שלי היה אחד מגדולי המשגיחים בדור. רבי שלמה וולבן, זכר צדיק לברכה. אמרתי לו, אני רוצה לנסוע, היה לי איזו בעיה מסוימת שהייתי צריך צדיק שהיא. אז אמרתי לו, אני רוצה לנסוע לפלוני, מקום רחוק, לקבל ברכה. צדיק, יסוד העולם, כולם מכירים אותי שהוא צדיק יסוד העולם, אפילו לא אני. זכר צדיק לברכה. על כל פנים, אמרתי לו, אני רוצה לנסוע. אז הוא אמר לי, בשביל מה אתה צריך לנסוע כל כך רחוק? אחרי ברכת כהנים מחר, תבקש מה שאתה צריך. למה לבקש מצדיק? תבקש ישר מהשם יתברך. פה, ברכת כהנים יש לך, הקדוש ברוך הוא מברך אותך. תבקש ממנו מיד אחרי ברכת כהנים. ברור למה אני צריך, אני צריך ישועה. אני צריך צדיק. תבקש קודם כל מהשם יתברך. אחרי זה אין לך זכויות, לא יתקבל. נו, אז אתה צריך סיוע מצדיק. אבל קודם כל אתה תבקש. אנחנו, יש לנו בידיים, יש לך זכויות, יש לך כוח, לבקש ישירות מהשם יתברך. אז בעוונות הרבים אנחנו, יש לנו הרבה עוונות, אז הולכים לבקש מצדיק, תעזור, עזרה אנחנו צריכים, שיהיה לנו סיעת הדשמיה להתקבל בקשתם. אבל בסדר, אבל קודם כל אתה תבקש, כשבחור בחור רוצה שאתה תבקש. אחרי זה תלך לקבל סיוע, לקבל העזרה. קנה כרטיס. נכון, הם לא אכפת לו להרוויח 2 ו-3 פעמים ברכת כהנים. למה לא? למה לא? זה חשוב מאוד. אז אדם יש לו ברכת כהנים בתפילה, תלך. אתה הולך עכשיו להתפלל מנחה גדולה. אתה מפסיד ברכת כהנים, לא חבל? עוד דבר נוסף, לא חייב להתפלל ערבית לפני פתיחת הצום. אדם יכול להתפלל ערבית ב7. לא קורה שום דבר. פלל ערבית ב7. פלל ב6, ב7, אחרי זה. הוא באמצע העבודה עכשיו. הוא לא צריך להפסיק את העבודה שלו, להפסיק את העניינים שלו, וללכת להתפלל ערבית. בשביל לאכול, לפתוח את הצום. לא. יגיע 5:15, מותר לך לקחת כוס שתייה, עם עוגה, תשב, תאכל. לא קשור בכלל לצום. לא חייב לפתוח את הצום אחרי ערבית. ואין איסור לאכול עוגה ושתייה לפני תפילת הערבית, כמו שאתה עושה עכשיו, כמו שכל יום אתה עושה. כן, כל יום אתה מתפלל בדיוק בזמן? לא, אז גם פה, מה אתה רוצה ממנו? הוא לא חייב להתפלל בזמן. אז לכן הוא יכול לאחר את זה קצת. לא צריך להגיד קריאת שמע. כל יום אתה עכשיו קראת קריאת שמע? לא, אתה מתפלל ב7 עכשיו. למה אתה שותה, אוכל עוגה, אם יביאו לפה בורקסים, תראה את כולם אוכלים. קרה משהו? לא, נכון? למה אתה לא מפחד קריאת שמע? לא, אלא מה? יש לך סדר, יש לך זמנים מסודרים. אז גם הבן אדם הזה מסכן עובד, מה אתה רוצה ממנו? לא יאכל, לא ישתה עד שיתפלל ערבית. אין שום עניין להתפלל ערבית. לא קשור בכלל לתפילת ערבית. הגיע 5:15, יצא צום, חיים טובים, שלום, תאכל, תשתה. אין הבדלה, אין איזה משהו חובה לעשות. אין מה, צריך להתפלל ערבית, תפלל ערבית. זה אין שום בעיה בזה. וככה זה ראוי לעשות.
אדם שהוא יש לו לחץ קצת, ממהר, מסכן, לא, שגע אותו. הוא באמצע העבודה שלו, אומר, מה אתה רוצה ממני? לא נותנים לי לצאת לעבודה, לא נותנים לי, אין לי הפסקה. אבל הוא רוצה לטעום משהו. נותר לו לכתחילה לטעום 5:15, יושב, שותה, אוכל, אין שום בעיה. אם הוא מרוקאי, צריך לשתות קצת ערק. תחילת, זה הפתיחה של הצום. זה המנהג של אבותינו, ויש בזה דברים טובים גם כן. שתייה קצת חריפה. לא צריך בקבוק, קצת. זה רק בשביל לנקות. אני שאלתי פעם פרופסור אחד מומחה לאף אוזן גרון, אמר לי, תשמע, זה רעיון גאוני. אמר, במשך כל הצום מצטבר לנו בתוך כל הוושת והקנה שלנו, מצטבר לנו חיידקים. הלחה הזאת זה חיידקים. כשאתה שותה קצת חריף, זה מנקה את כל הוושת. מנקה אותו. הניקיון הזה צריך לבריאות שלנו. פתיחת הצום. לימון. אכפת לי, אני מה. אני בך ערק, אתה אומר לי לימון. ערק, תהיה מרוקאי פעם אחת. פעם אחת תהיה מרוקאי. כמה ישתה? קצת משהו קטן. תהיו רציניים פעם אחת. רק אם הוא מרוקאי. אם הוא לא מרוקאי, אז הוא שותה לימון. קורדי, לימון. זהו, גמרנו. אבל זה טוב, זה בריא, זה בריא. כל מה שבריא לנו לגוף, לא צריך להתבעל לעשות את זה. למה לא? כל מה שאנחנו צריכים, זקוקים לגוף שלנו, אדם צריך לשמור על הבריאות שלו, על החיים שלו. מה אומר? כן. מצויה. עכשיו ברגע שאדם שותה משהו חריף, או בכלל שותה, אז הוא מחטא את הצינור בצורה טובה, ועד השערות יכולות לשלוט כמו שצריך. קבלים חיות, קבלים לחות. קבלים לחות וקבלים חיות. מצוין, מצוין, זה החשבון, זה החשבון. נעולה, מצוין, אשריך. טוב, בוא נראה משהו קטן, לעשרה בטבת, לפרשת שבוע, ננסה לקשר את הכל ביחד. יוסף קורא לכל האחים שלו מרגלים. למה מרגלים? מה יש במרגלים? מה אתה עושה להם מרגלים? לא מצאת משהו אחר יותר גרוע? כן, מרגלים זה הדבר הכי גרוע שיש בעולם. למה מרגלים? נקודה. יעקב אבינו נפגש עם פרעה. פרעה שואל אותו, כמה ימי שני חייך? ראיתם פעם מישהו שואל כזה שאלה? בן כמה אתה? זה לא שאלה, זה אם הוא היה עיראקי, וואו, הוא היה הורג אותו במקום נראה לי. עיראקי, מה זה שואל אותו כמה אתה? כן, כן. היום שאלו אותי מישהו בן כמה היה. כן, לא משנה, אבל לא משנה. תראה את הרב כדורי, היו שואלים בן כמה הוא, עושה, אתה רוצה לדעת בן כמה אני? היו מתחמנים אותו, הרב, היה בר מצווה, לא בר מצווה, לא ראית, רוצה לגלות. כן, כן. לא רוצה לגלות לך בן כמה, אתה רוצה לדעת בן כמה אני לא אגלה לך. לא מגלה לך. היו שואלים אותו, הרב, בר מצווה, עשית, היה בן איש חי חי. שאלו אותו פעם. אומר, אתה רוצה לדעת באיזה גיל אני לא אגלה לך. לפעמים הוא היה אומר כמה דברים, אבל לא היה ברור. ברור לא היה ברור. אבל לא היו מפחדים, מפחדים להגיד את הגיל. אז מה פרעה שואל את יעקב אבינו? כמה ימי שני? איזה שאלה הזאת? כתוב בחז"ל, כל מילה שכתוב לנו בתורה שמה, ירד שנה ליעקב אבינו, מהחיים שלו. למה? למה? זה יוסף. יעקב אבינו שאל אותו פרעה, כמה ימי שני חייך? פרעה אומר, 8 מילים. זה 8 שנים. פרעה אומר, ויאמר פרעה אל יעקב, כמה ימי שני חייך? זה 8 מילים. 8 שנים ירדו ליעקב אבינו. יעקב אבינו עונה עוד 33 מילים ביחד עם פרעה. 33 שנה ירד ליעקב אבינו. למה? מה קרה? מה נהיה פה אסון? איזה אסון נהיה שירד לו כל כך הרבה שנים? צריך לדעת דבר אחד.
אדם הולך ברחוב, פרצוף חמוץ. מישהו מסתכל עליך, רואה אותך הולך פרצוף חמוץ. תראה רחמנות, מסכן, תראה איזה בן אדם, כנראה מסכן, יש לו הרבה צרות, הרבה צער. נעצב, בן אדם מרגיש, תראה מה זה. אדם עתיד ליתן את הדין, למה גרמת לשני להיות עצוב? ככה כתוב ברבנו יונה. רבנו יונה בספר העירה כותב. אדם עתיד ליתן את הדין, למה גרמת לשני להיות עצוב? אז יש לפעמים בן אדם, יש לו אונס מסכן, מה יעשה? יש לו צרה שאי אפשר להתפטר ממנה, מה יעשה? אז זה אנוס רחמנא פטר, בסדר. אבל ברוב היום, מה אתה הולך כולך ככה? הייתי באיזה מקום, היה כנס של רבנים. זה היה 15-20 רבנים בערך. אז היה רב אחד, היו שואלים, הייתי צריך לשאול כל אחד, מה השם כבודו, מה השם כבודו. אני שואל איזה רב אחד, מה קוראים לך? דוד, יש. כאילו, אני לא מתבייש מאף אחד, אתם אולי לא מכירים אותי. אתה רב בישראל? אתה רב בישראל? תחייך. ככה. כן, קוראים לי ככה. זה, שלום. זהו, שלום. מה זה זה? מאיפה? אמרתי לו, אתה מחנך דור ישרים מבורך? אתה מחנך דור? אתה רב, מרביץ תורה ברבים? ככה? מה זה, מאיפה אתה באת? אז אמרתי לו את הרעיון הזה. אמרתי לו, זה יעקב אבינו הלך לפרעו. אתה עמוד התורה. אתה עמוד של עם ישראל. אתה רגל שלישי במרכבה. אתה לא סתם בן אדם. פרעו רואה אותך, רואה דמות של עם ישראל. צריך לחזור בתשובה ממך. מסתכל עליך, אומר, כמה ימי שנחייך, תראה איזה מסכן. מאיפה אתה? מאיפה אתה באת? מה קרה לך? מה קרה כל כך שאתה נראה מסכן כזה? זה שאתה נראה מסכן, זה גורם לך קיצור ימים ושנים. זה גורם לך שמורידים לי, זה תביעה על יעקב אבינו. אתה יודע שאתה הולך להיפגש עם פרעו. תהיה שמח. אתה עמוד של התורה, אתה כבר נפגשת עם יוסף, אתה כבר יודע שהכל הקדוש ברוך הוא מסובב את כל הסיבות. אתה כבר אחרי, אתה לא לפני, אתה לא במקום שצער עכשיו עם יוסף, שיגידו לך מה נעשה, מה, הבן אדם נאבד לו הבן שלו, חס ושלום, חס ושלום. אבל אתה יכול להגיד, אני לא בצער, אני לא קשה לי, זה לא טובים את יעקב אבינו. זה אין בן אדם, זה אנוס רחמנא פטרי. אבל אתה אחרי כבר, ברוך השם הכל בסדר. רגע, רגע, רגע. רגע. 22 צנה צרות, עכשיו נגמר, ברוך השם הכל בסדר, תבוא לפרעה, עכשיו מזמינים אותך לפרעה, תהיה שמח, תחייך, תהנה מהחיים, היה צרות, היה, נגמר, הלאה. איך אפשר לחייך שאומרים את פרעה? איך אפשר לחייך? לא לחייך, אתה לא צריך לחייך לפרעה, אתה צריך לחייך עם עצמך, אתה צריך תהיה שמח, אתה תהיה מאיר פנים. מה אתה עכשיו מגויס למילואים שאתה לא רוצה לבוא? כן. אבא שלי זכרונו לברכה סיפר לי פעם אחת. עשו מילואים. אז היה אחד, היה כל הזמן רוצה לברוח להם. אז יום אחד הוא בא, היה מלחמה. ולא היה רוצה ללכת. היה מפחד. אמר להם, אני אילם. לא מדבר. אמרו לו, אילם, אילם, אתה משוחרר, לך. מה נעשה? אין, ניסו לדבר איתו, שכנע. אין, הוא אומר, אני לא מדבר. אתה רוצה ללכת הביתה. אמרו לו, לך הביתה, שחררו אותו. הוא רק יוצא מהשער, מגיע לצומת של המעבר חצייה, עובר מעבר חצייה, בא ג'יפ, עושה לו ברקס ככה לידו, מטר לידו. איזה כללות שמה, הוא אומר לו, אתה לא רואה, אין לך עיניים. הוא אומר, בוא תכנס לג'יפ. חזור וחזר על הפלוגה. רק תחכה רגע. רק תחכה רגע. יצאת כבר, תשתוק כבר, עוד תמשיך את ההצגה. לא, מה, לא שמה עכשיו, אתה טיפשים? מהפחד. אמרו לו, מהפחד התחלת לדבר, בוא תעזור. הנה, עכשיו אתה מדבר, הכל בסדר, גמר. זה אדם חכם. אתה הולך, אתה יעקב אבינו. אתה לא בן אדם רגיל. אתה בן אדם שאתה כל העולם סביבך, כולם מסתכלים עליך, אתה דמות שכל העולם כולו לומד ממך. אתה נראה כמה, פרעה צריך לשאול אותך כמה ימי שנחייך? זה נראה כאילו זה זקן, שבע ימים. זה תביעה על האדם. בוא נלך עוד אחד. יעקב אבינו פוגש את יוסף, 22 שנה אחרי, פוגש את יוסף.
יוסף מחבק אותו, מנשק את יעקב אבינו, אבא שלו, 22 שנה לא ראה אותו, עכשיו ראה אותו, הכל בסדר, אומר אבא, לא חסר כלום, אני מלך, הכל בסדר, אין שום בעיה. יעקב אבינו לא מחבק את יוסף, לא מנשק אותו, יושב קורא קריאת שמה.